يسوع اللي رانوس يسوع يسوع بني هاي ساي ما تومين نحن شيء ها يلا זמנת השנים יניס וקצת פינה בלב מכניס אבל ישנם דברים שהוא עוד לא גילה לי האם יפרח להיות שושן האם לאור בניצוץ נושן האם בסוף הדרך מחכה תשובה לי איך נדע אם יש תקווה שכשנבוא, שכשנבוא נמצא תשובה בניס ישראל עושה נירנוס פוזו קריסוס מזמחים את הקרוס פינן וינוס ולטריאנוס בניס ישראל עושה נירנוס ונגינוס ונגינוס את החיים עורס יום תפורים ונמר שפילים זיך מתרלח שירי בין, שירי בום, שירי בין בום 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 שירי בין, שירי בום, שירי בין בום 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 שירי בילי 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 בום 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 שירי בילי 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 בום שירי בין בום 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 מספור דיברנו וזה את זה כמעט בכלל שלא הכרנו מקומות רבים מאוד עזבנו ורק מקום אחד רצינו ואהבנו ומקומות רבים מאוד עזבנו ואל הארץ אל הארץ באנו ונמשך את שיירה מן הבאה שעברה ועכשיו עוברים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו לא ימשיכו בלעדינו זוהי הפקת חיינו שעברה רחוקים כבר
הגיטרה יוצאים עיקרים החלוצים שעמלו עבדו בפרק בלי לראות את סוף הדרך ועכשיו הורים אנחנו לא שקטנו ולא נחנו לא ימשיכו בלעדינו זוהי